מי שהגיע לקנדטוריה הזאת שעות ספורות אחרי ההצתה, הוא מספר 3 בעוצמה יהודית, אלמוג כהן, הוא דרש לעשות סוף לביזיון בדרום. אני הגעתי כאן למאפייה בבאר שבע, שסירבו לשלם פרוטקשן, נכנסו לפה פורעי חוק בדואים, שפשוט אמרו להם, תצאו, אנחנו שורפים את המקום. אנחנו לא מתכוונים לאפשר את הדבר הזה, אנחנו הולכים להילחם, רוצים עצורים תוך 24 שעות. אני מעדכן אתכם. עברו 24 שעות, אלמוג כהן, איפה העדכון? חבריי ועוקביי הותקנו בעמוד הפייסבוק. יש עצורים? אין עצורים, החקירה הועברה לידי הימר, ימר נגב. מעבר לכך לא אוכל לפרט בעקבות צנעת הפרט. אני יודע לומר שמשטרת ישראל עושה עבודה מצוינת. הם מאוד רוצים לתפוס את פורעי החוק הללו. 5 דקות אתה כבר בפנים וזהו, משטרת ישראל עושה עבודה מצוינת. איפה המלחמות עם המפכ"ל? זה, מה, לא הבנתי, רגע, זה היה מהיר מדי, אלמוג. כן, אני אפילו לא בפנים עדיין, מבחינה כן. פורמלית. אני כשוטר לשעבר מנצל את קשריי וחבריי, בכדי לבצע את העזרה, שהיא אגב מאוד אלמנטרית וברורה לי, כנבחר ציבור של תושבי הנגב. ואני רוצה ברשותך מכאן לקרוא לכל מי שיכול לחזק ולתמוך בחבר'ה המקסימים האלה, שבאמת... פשוט שרפו להם את העסק. לא, זה נפלא לקרוא לחזק, אבל אתה יודע, תיק הביטחון אמור להיות, תיק ביטחון הפנים אמור להיות שלכם. אתה כבר לא תוכל להגיע לזירות ולעשות סרטונים באמצע הלילה. אתה צריך להביא תוצאות ולהסביר איך אתה מחזק את משטרת ישראל. זו הייתה הבטחת הבחירות שלכם. יש תוכנית סדורה? אכן, אריק, יש תוכנית סדורה. אני רק חולק עליך בנושא הזה שאני לא... למה לא אוכל להגיע? אוכל להגיע בכל שעה. על מי תתלונן? על הבוס שלך? על איתמר בן גביר? לא, לא, לא. לא, לא, ממש לא. האזרח, הסובל, אצלנו בנגב, הוא רוצה לדעת שיש מישהו שמקשיב לו, ששומע לו, שנעתר לסבל שלו. הוא לא רוצה מישהו שנעתר לסבל, הוא רוצה מה שהבטחתם בבחירות. אנחנו נדאג שלא תהיה יותר פשיעה, שתהיה משילות. עזוב להקשיב ולחבק. זה בדיוק. אנחנו רוצים לראות פתרונות, זה מה שהבטחתם. מכאן אתה לקחת אותי קדימה, לכיוון התוכנית האופרטיבית שלנו. יש לנו תוכנית ברורה וסדורה מאוד, בכדי לטפל בנושא הזה, דוגמה מצוינת, נושא הפרוטקשן, שאגב לא מעוגן בחקיקה, זה מוגדר היום כסחיטה באיומים. לצורך אני גם אמרתי לך, אריק, תביא לי את המסטיק שלך, או שאני אתן לך סתירה. זה באותו מדרג עבירה של הפרוטקשן. אלמוג כהן, עכשיו חובת ההוכחה עליכם, לנו נשאר רק לחכות. תודה רבה, ברשותך, מסר קצר, אריק, כי אנחנו ממש צריכים את זה. כן. מסר מאוד מאוד קצר, אני רוצה לומר לתושבי הנגב, אני כאן למענכם, תרגישו חופשי לפנות אליי, אני אסייע בכל מה שנדרש. אלמוג כהן, תודה רבה. תודה לכם.